שלום לכולם. התאמינו לעצמכם שאתם מגיעים לחנות, מסתכלים בחלון הראווה ובוחרים איזשהו פריט מחלון הראווה. נכנסים לתוך החנות ובעל החנות אומר לכם, סליחה, אין לי את זה במדפים, יש לי את זה רק בחלון הראווה. מה הייתם מרגישים כלפי הדבר הזה? השבוע, בשבת הקרובה, נר השבת ונר החנוכה נפגשים אצלנו בבית. הגמרא דנה בסוגיה, מה קורה כאשר צריך לבחור נר שבת או נר חנוכה? מה עדיף? ופוסקת הגמרא להלכה, נר שבת קודם משום שלום ביתו. אם צריך להחליט אם עובדים עם הפנים כלפי חוץ או אם מאירים את הבית, התשובה של הגמרא היא ברורה, עובדים ומאירים את הבית. אין משמעות לעבוד עם הפנים כלפי חוץ כשהבית לא מואר. אין שום משמעות לשים דברים בחלון הראווה כשבמחסנים זה לא מצוי. האדם צריך לעבוד מבפנים החוצה ולא בחוץ מבלי שהבית מואר. שנזכה להאיר את הבית ומתוך זה גם להאיר את החוץ, שנזכה לשבת שלום ולחנוכה שמח.